אז קודם כל, תודה רבה לכולם שהגעתם, ואני רוצה גם להודות לגל, השיחה לפני האחרונה. אז חשבתי אולי נעשה גל לגל, ואני אתחיל מפה ונעבור לאחורה. אז נספור עד 3, ומאיה המפיקה של האירוע היא גם כן תעזור. אז לא, כל מה שצריך לעשות זה לעשות גל, וואו. אז 1, 2, 3, גל! זה היה חצי וואו. בואו נעשה את זה עוד פעם. 1, 2, 3, גל! וואו! אז כן, אז אני יכול להתחיל, ושמתי את הטיימר. אז נעים מאוד, אז אני אמן סודי, וזה שם הבמה שלי. והיום אני אדבר על קירות, גבולות, דלתות, ואני אראה לכם גם כמה יצירות. אז בעצם אני אמן רב-תחומי קונספטואלי, למדתי במכון טכנולוגי חולון, ולמדתי עיצוב עם התמחות בחברה וסביבה. והמקרן הזה לא להיט, אבל זה בסדר, אנחנו נעבוד איתו ואפשר להריץ. בגדול, רגע, לא, אחד אחורה, סבבה, בוא נשאיר פה. אז בגדול אני אמן רב-תחומי קונספטואלי, זאת אומרת שאני משחק עם רעיונות, כמו שרונן הראה לנו בפרזנטציה הראשונה. אני פשוט, מה שאני עושה עם הרעיונות שלי, אני מנסה לראות איך גם כן, אני לא חולם, אלא מה אני עושה איתם. אז אני אראה לכם איך אני חושב, וכמה דוגמאות לדברים שעשיתי, ואני רוצה לדבר על קירות, כי קירות ודלתות ורעיונות, זה בעצם, אם אנחנו מסתכלים, אז מה זה קיר, ומבחינה קונספטואלית, אז קיר יוצר ומגדיר חלל, הוא מפריד, או חוסם, או מקרב, או מוביל, או מחבר, או מכנס, או הוא סוג של מעמד, או סטטוס, או משהו לעמוד עליו, או משהו לתלות ממנו, אם תסתכלו את החבל תלייה למעלה מהעמוד, ששמתי לב. אבל קיר הוא גם יכול להיות חזון, משהו שאתה שם איזשהו משהו שאתה רוצה להביע, או סוג של השקפה. קיר שקוף זה חלון, זה משהו שאתה משקיף ממנו. או קיר שקוף שיש עליו איזשהו ציפוי, זה ראי, וראי זה לא סוד שם שלי, זה השם שההורים נתנו לי, אבל ראי עם עין ולא עם א'. וקיר, כשאתה עובר דרכו, הוא מביא אותנו למקום חדש, וזה יביא אותנו לשיקופית הבאה. קיר זה גם סוג של דלת, אבל לא הדלת הזאת, לא האילוסטרציה, אלא קיר זה סוג של מעבר, ובשביל לעבור אנחנו צריכים איזשהו מפתח, איזשהו קישור חדש, או ידע, או מידע, או קישור, איזה connection, או למצוא את הדרך הנכונה, איפה אני מכניס את המפתח הזה, ומה אני עושה איתו, מה המוטיבציה שלי לעשות איתו, ואיפה אני מכניס אותו. גם דרך אגב, בשביל לעבור במעבר, אני לא חייב דלת, אני יכול לשבור את הקיר הזה, אני יכול לחפור מתחתיו, אני יכול לעלות מלמעלה, בשביל להגיע למקום חדש, וגם להגיע לשיקופית הבאה. ורגע לפני שאנחנו עוברים למקור חדש, אנחנו נמצאים באיזשהו גבול בין אסור, בין מותר, בין משהו שיש לי יכולת לגביו, או משהו שאני לא בטוח אם אני מסוגל לעשות אותו. עוד קליק. אז בעצם בין הקיר לבין הדלת, יש איזשהו מקום מאוד עדין ומאוד מוזר, שבעצם הוא סוג של, כשאתה מתגבר עליו, אז יש איזשהו ויקטורי, או משהו שאתה מתקדם דרכו, וכשאתה מחבר את ה-V הזה עם החוצץ, זה קורה בגלל שאתה שואל את עצמך, וואי, או איך אני עושה את זה, או איך אני לומד איזשהו קישור חדש, ואז אני מקבל את המפתח, או אני לומד דברים חדשים. Next. אני לא אכנס כרגע לאיך הפכתי להיות אמן סודי, אבל אני אספר לכם על התערוכה הראשונה שבה הייתי אמן סודי. כשהתחלתי להיות אמן סודי, אני גם שאלתי את עצמי, מה זה להיות אמן סודי? אז אמן סודי כמובן משתתף בתערוכות סודיות, זה תערוכות שרק אחרי שאתה קונה את העבודה, אתה מגלה מי עשה אותה, וזה רגע לפני שהלכתי לתערוכה הסודית בבנק לאומי, הם עושים לנו תערוכה פעם בשנה, אז כשהתחלתי להיות אמן סודי, אמרתי, אמן סודי משתתף בתערוכות סודיות, אז נשלח עבודה לתערוכה הסודית, הם לא התקבלו, אבל כפי שראינו, יש יותר מדלת אחת בשביל להתקבל לתערוכה, אז אמרתי, אם נתקעתי בקיר, אני לא יכול להציג או לא אישרו לי, אז אולי נעשה פרפורמנס, או יש דרכים אחרות בשביל להראות אומנות, או איך מסבירים לעיוור אומנות פלסטית, ומה שקרה, עשיתי איזשהו פרפורמנס, או אם תחפשו בגוגל איך מסבירים לעיוור אומנות פלסטית, גם אני למדתי איך מסבירים לעיוור אומנות פלסטית. Next. אז כשעוברים את הגבול ויוצאים לטיול או למסע או להרפתקה, אז שולחים שם כל מיני דברים, מכתבים או גלויות, ואחד הפורמטים שאני אוהב לעבוד איתם זה גלויות, כמובן כי אמן סודי מדבר גלויות. עוד אחד?
אז הרבה פעמים כשאני מדפיס גלויות, אני משתמש בפרינט סקרין של גוגל, וזה גוגל דודל. באותו יום, זה גם איזשהו ציון של זמן, ובאותו יום היה לפופאי יום הולדת, והמפתח של פופאי, או מה שהופך אותו להיות חזק, זה כמובן תרד. כשמחפשים אמן סודי בגוגל, יש לא מעט תוצאות, רובם חלק מהעבודה שלי, ותוכלו לראות מה אני עושה. Next. או לחפש גלויות סודיות, מהם כללי המשחק, וללמוד מה עושים, או איך עושים גלויה של אמן בעל שם. אני עובד גם במרחב הציבורי לפעמים, זה היה פעם קיר ברוטשילד אלנבי, בונים שם מגדל גדול, כשלא רק לרונן יש חלומות, אלא גם לריצ'רד מאייר, החלום שלו זה Building this white tower over the white city is a dream come true. אז יש לו חלום נחמד, היו לי קצת השגות לגבי החלום שלו, אז הכנתי סטיקר של איזה 4 מטר, אבל להדביק סטיקר של 4 מטר זה די קשה, אז הבחורה שעמדה שם היא עזרה לי, אז קודם כל תודה לבחורה הזאת, עד היום אין לי מושג מי זה. אבל מה שהדבקתי, אז building this white tower over the white city and ask people for $13,000 a square meter is a dream come true. אז כן, זה היה בערך שבועיים אחרי שבעל הבית העלה לי את השכירות ב-80%, עוד שיקופית, ואז גם נסעתי לטייל בניו יורק, והיה חשוב לי לקפוץ למשרדים של האדריכל, של ריצ'רד מאייר, ולהחזיר לו את החלום שלו עם התיעוד של העבודה, ולדבר איתו, היי, מה החלום שלך ואיך אני יכול ליהנות מהחלום שלך, חוץ מזה שאתה תוקע לנו את השטרונגול הלבן הגדול הזה שבונים ברוטשילד פינת אלנבי, ואני אוכל ליהנות מהשטרונגול שלך. אז גם לי יש חלום לדיור בר השגה, ואם תחפשו את זה, תראו את כל הסיפור. Next. חלק מאיתנו מכירים, קצת קשה לראות את זה, אבל יש גם קירות שהם ציבוריים. זה הקיר שלי בפייסבוק. הקיר שלי הוא קצת אחר, כי אני משתמש בכל מיני תוכנות, או אני עובד בניו מדיה. אז את יום הולדת ה-30 שלי אני החלטתי לחגוג כל השנה, גם בחיים וגם בפייסבוק. אני פשוט העברתי את היום הולדת שלי, את התאריך יום הולדת 364 ימים, וזה היה ניסוי חברתי מאוד מאוד משעשע, זה קרה לפני כמה שנים. מאיה, את יכולה לנסות את זה? היום גיליתי שמאיה המפיקה של האירוע, היא גם נולדנו באותו יום, את יכולה לנסות את זה שנה הבאה. עוד שיקופית. את היום הולדת 31 שלי ב-20 במאי, תזכרו את היום הולדת שלי, היא נפלה על פתיחה של תערוכה ב-CCA שנקראה Better Than Real Life. אז אני חשבתי, אין כמו לחגוג את היום הולדת שלי בתערוכה שנקראת Better Than Real Life, שהיא מתעסקת עם אומנים שעובדים ביוטיוב וצ'טרולט. אז פשוט, כמו שאתם רואים, אפשר, קצת קשה, אבל לפעמים בשביל ליצור קיר או להצטרף לתערוכה או לגלריה יש גם קירות חיצוניים, אז אפשר להביא מקרן מהבית ולקחת חשמל מהשכנים. ושיתפתי פעולה עם עומר וטל גולן, ופשוט הקרנו על הקיר של הגלריה איזשהו וידאו של יוטיוב, שהווידאו בתוך היוטיוב הזה שכבר היו עליו 2.2 מיליון צפיות, זה היה וידאו שצילמנו באותו הרגע, real life. לתערוכה אולי קראו better than real life, אבל we were better than real life, because we were real life, וחגגתי יום הולדת ככה. אני אמן גבר גבר, אבל יש לי עוד 30 שניות, אז אין זמן, אבל אם תחפשו אמן גבר גבר, תלמדו למה אני לובש שמלות. Next. וואו, קשה לראות. זו תערוכה שקראו לה ערך מקום, כי לפעמים אתה, כאומן, אתה צריך להיות איזשהו יזם, ואתה צריך למצוא לעצמך קירות. אז קיבלנו איזשהו חלל של גלריה, ומצאנו צ'קים בערך של 105 מיליון, כי היה בנק ליד, והמשאית של הברינקס איבדה איזה ארגז עם 13,000 צ'קים, בערך של 105 מיליון. Next. אבל מה שבעצם שם בתערוכה הצגתי, היה לי איזשהו 10 על 10 בלטות, שקרצפתי אותם, כי הרצפה הייתה שחורה, קרצפתי אותם עם אקונומיקה, ויצאתי אחד אחורה, ויצרתי עצמי איזשהו white cube, שזה החלל של הגלריה, ששם שמתי את כל חלק גדול מכוכבי עולם האומנות הישראלי, שזה בעצם קובץ אקסל שאני עובד עליו בשנתיים-שלוש האחרונות, עם השמות של האוצרים, 180 אוצרים, עם הפרטי קשר שלהם של עולם האומנות הישראלי. עוד אחד, Burning Man, השראה שלי, תחפשו באינטרנט, next. אחד הדברים שאני עובד עליו היום, next, זה perspective, next, you'll find it. אחד הדברים שאני עובד עליו היום זה הקהילה של מידברן, הקהילה הישראלית של ברנינג מן. אז ככה נראית העיר שלנו להבדיל מהעיר של ברנינג מן, ויש לנו מסיבת פורים, תחפשו באינטרנט.
שרונה היא הייתה האוצרת של, הייתי אחד מהאוצרים של הפרויקט של שרונה, יחד עם דבי שחר שנמצאת איפשהו מאחורה, ונעמי סיטון, אז אחד אחורה. אז זה פרויקט של שי שניידר, שהוא בעצם עבד עם חומרים של קירות. רגע, נגמר לי הזמן, ויש לי עוד שיקופית אחת. אז הנה פרויקט של איך מכניסים את הקיר ומשתמשים בקיר. שי שניידר, אחד האומנים שלנו, הוא עבד עם בטון וטיח, והכניס את הנוף של הקיר אל תוך הבית, על הקיר, וכשפותחים את החלון ומסתכלים, אז אפשר לראות את הנוף של החוץ נכנס על הקיר בבית. נקסט. אחד הקירות שכולנו נתקלים בו, זה זמן, זה השעון שלי, כתוב פה קרפה דיאם, ואני גם חי את הרגע, אבל נגמר לי הזמן. אז נעים מאוד, אז אני אמן סודי, אפשר לעשות גוגל על אמן סודי או על מידברן, והשאלה שאני רוצה להשאיר איתכם לתחילת השבוע, זה בעצם לא שאלה, אלא שיעורי בית. אתם מוזמנים למצוא קיר אחד שלכם, ואז לברר מה הדלתות שאפשר לפתוח את הקיר הזה, לחשוב לכל דלת מה המפתחות שאפשר לפתוח את הדלת הזאת, וללכת לחפש אותם. אז שיהיה בהצלחה. תודה ראי דישון. אני רוצה